שבוע טוב, אנחנו נמצאים בשבוע מאוד מיוחד, שבוע שהוא שבוע של רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי, כולם יודעים שהדמות שלו היא דמות יוצאת מן הכלל. היו בעם ישראל צדיקים גדולים, תנאים ואמוראים, אבל לא מצינו שאדם יקבל כאלו תשבחות וכזה מעמד שכל עם ישראל חוגג את יום ההילולה שלו. בכלל, המושג שיום הילולה נהפך ליום שמחה התחיל מרבי שמעון בר יוחאי. כי אצל אדם רגיל, ביום פטירתו, זה יום שהוא אבל, צער, והדין אומר להתנהג במנהגי אבילות, וככה אנחנו נוהגים. יוצא מן הכלל רבי שמעון בר יוחאי, שאנחנו שמחים ביום הסתלקותו וקוראים לזה בשם הילולה. התרגום של המילה הילולה זה חתונה. חתונה ביום הסתלקות של צדיק, ועוד איזה צדיק. כבר מתחילת הדברים אנחנו מבינים שרבי שמעון בר יוחאי שונה מכולם, שבעצם יום הסתלקותו זה לא הסתלקות אמיתית. נכון שהוא עזב את עולם הזה מבחינה גשמית, אבל בעצם הוא נמצא איתנו, כי התורה שלו והפנימיות שלו והנשמה שהוא נתן לנו בתורה ובהנהגה שלו נמצאת איתנו היום. כי בעצם רבי שמעון בר יוחאי גילה את פנימיות התורה ונתן לנו כלים להסתכל על העולם באופן פנימי, להסתכל על התורה באופן פנימית ולא לראות רק את גופי תורה, אלא להבין שבתוך גופי התורה יש את נשמת התורה, לראות ביהודי שני את הנשמה שלו, ולהסתכל על הקדוש ברוך הוא באופן הפנימי. כמו שכתוב בזוהר הקדוש, תלת קשרין ישראל אורייתא וקודשא בריך הוא, וכולו דרגין סתים וגליה. בקשר המשולש והמאוחד של ישראל, התורה והקדוש ברוך הוא, יש חלק גלוי ויש חלק פנימי. ומי מגלה את החלק הפנימי? רבי שמעון. כלומר, מה שאנחנו יודעים ומצפים לביאת המשיח, שבביאת המשיח אנחנו נתחיל לראות את החלק הפנימי של הדברים. היום אנחנו רואים עולם, כלשמו כן הוא, עולם מלשון אלם ואסתר. אנחנו לא רואים את החיות האלוקית, אנחנו לא רואים את ההשגחה הפרטית בכל צד ושל. אנחנו מאמינים ומפעם לפעם רואים ומרגישים וחשים, אבל לא חיים עם זה ממש כמו שחיים עם הדברים הגשמיים, כי הדבר הגשמי נראה לעין, והחלק הנשמתי והרוחני לא נראה לעין. בביאת המשיח אנחנו נראה את זה, נחיה את זה. שמעתי מהרבי פעם בהתוועדות, שלמרות שבדורות קודמים היו ניסים גדולים יותר, בגלוי יותר מהדור שלנו, אבל בחסד השם עלינו, השגחה פרטית בחיי היום יום אפשר לראות היום יותר מדורות קודמים, אבל צריכים להתבונן, צריך לחשוב. וכשאדם מתבונן במהלך ימי חייו בדברים שקורים איתו ביום יום, הוא יכול לראות כמעט כל יום ואולי כמה פעמים ביום איך שהקדוש ברוך הוא מנהל אותו בהשגחה פרטית, איך שהדברים שמתרחשים איתו זה בעצם פאזל של השגחה פרטית שמתבררת שהכל לטובה ולברכה. וזה בדור שלנו יש עוד יותר מאשר בדורות קודמים, שבחסד השם עלינו המתבונן יכול לראות השגחה פרטית יותר בגלוי מדורות קודמים. על כל פנים, רבי שמעון בר יוחאי התחיל לתת לנו את הכלים לראות את העולם באופן פנימי. ומכיוון שאצל רבי שמעון בר יוחאי כל החיים היה מושג של הליכה, והסיבה שהנשמה יורדת לעולם הזה זה כדי להגיע לדרגה של הליכה, כי הנשמה ביותה בעולם העליון הייתה בדרגת עמידה, היא עומדת במקום מסוים והיא מתקדמת, אבל הכל בעולם מוגבל, והנשמה יורדת לעולם כדי להגיע למצב של הליכה, וההליכה הזאת יכולה להתבצע רק בעולם הזה ורק באמצעות גוף, כי הגשמיות של עולם הזה יש בזה את הכוח לרומם את האדם למקום שהנשמה לא יכולה להגיע בעולם העליון. כלומר, למרות שזה נראה ירידה, האמת שזו העלייה האמיתית. כי כאן, באמצעות הגוף,
אדם יכול להגיע למקום שהנשמה לעולם לא יכולה להגיע, כי קיום מצוות, שזה בעצם הקדוש ברוך הוא בעצמו, הוא ורצונו אחד, את זה אפשר לקיים רק בעולם הזה. ולכן העלייה המתבצעת הנשמה זה כל רגע ביותה בעולם הזה. לסיכום, הנשמה למעלה היא עומדת. עומדת ומתקדמת, אבל בעולם מוגבל. ממתי הנשמה מקבלת את הכוחות ללכת מדרגה לדרגה, למקום אינסופי, זה דווקא בעולם הזה. אם כן, ירידת הנשמה זה להפוך להיות מהלך. רבי שמעון בר יוחאי, כל רגע בחייו היה מנוצל כראוי להליכה. ולא רק הליכה, איך שהיא על פי הפשט, בקיום המצוות, על פי החלק הגלוי שבתורה, אלא מכיוון שהוא קיים את כל המצוות, גם מבחינת הכוונה הפנימית שלהם, ומבחינת נשמת הדברים, כל אחד מבין שללכת בעקבות שאתה עושה את הדברים, או שאתה חי איתם באופן פנימי, ההליכה שלך באמצעות המצוות, זה הליכה שונה לחלוטין. עצם קיום המצווה זה הליכה, התחברות לרצון האלוקי האינסופי. ברגע שהאדם יש לו גם את נשמת הדברים, כלומר שהוא מקיים את המצווה בכוונה ובשמחה, ואיך שרבי שמעון בר יוחאי הבין את הדברים וראה אותם בעולם הפנימי, קיום המצוות שלו היה באופן פנימי ועמוק, שהוא כל רגע היה אצלו הליכה מהמקום שבו הוא נמצא. והתקיים בו הפסוק, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלו כל רגע מימי חייו. אנחנו מקיימים מצוות וגם הולכים, אבל האדם לא יכול לומר, אני מרגיש כל רגע מימי חיי, או כל יום, או כל שבוע, שאני מתקדם בהליכה. הלוואי שמפעם לפעם נרגיש, התקדמנו, הלכנו, עברנו עוד שלב בעבודת השם. אבל אדם לא מרגיש את זה. רבי שמעון בר יוחאי, כל רגע בימי חייו הוא הרגיש את זה, לא רק הוא הרגיש, הוא ביטא את זה. שלכן החברים שלו, התנאים הקדושים, אמרו לו, אתה מבחינתנו כמו שבת. אז מה הם? התנאים שידעו לעשות אותות ומופתים, התנאים שלמדו תורה והיו דבוקים בהשם, הם מחשיבים אותו כשבת קודש, והם כביכול כימות החול. זאת אומרת שכמה שהם קדושי עליון, הם הרגישו שהוא בעין ארוך, הם קראו לו אתה שבת קודש. ואת היום הזה הקדוש, לג בעומר, גל, לג בעומר אותיות גל, קדוש ברוך הוא אומר גל, אני מגלה לכם אותי. לג בעומר, אני יש גל, עד גל, בין העולמות העליונים לעולם הזה. רבי שמעון בר יוחאי פתח את הגל, ואמר, אני אפתח את זה לאט לאט, אני אגלה את הגל, במקום שיהיה גל אבנים שמפריד בין עולמות עליונים לעולם הזה, חסימה בין העולם הזה לעולם העליון, אני רואה את עצמי ולא רואה את הנשמה, ולא רואה את ההנהגה האלוקית, לאט לאט הוא מוריד את הגל, ומראה לנו שאפשר לפגוש את הקדוש ברוך הוא גם בעולם הזה, ולחדור את הגל, עובר מסך, כלומר לעבור את המסך של עולם הזה, ולגלות את הקדוש ברוך הוא ולחיות איתו בעולם הזה. לכן בעצם זה ההתחלה של משיח. כי בעצם מה משיח יעשה? הוא יראה לנו שמה שכתוב בספרים, ומה שקורה בעולם, זה בעצם תמונה אחת. הוא ייתן לנו את הכלים להיות כאן, בגוף, חיים כאן בעולם, אבל מחוברים בתכלית, בשלימות, בשמחה ובפנימיות, עם המתרחש בעולם העליון. חיבור עליונים ותחתונים באופן פנימי ועמוק. זה התחיל בשעת מתן תורה, אבל בשעת מתן תורה קיבלנו רק את הכלים. אנחנו מבצעים את זה היום, אבל עדיין לא מרגישים וחשים את זה. רשב"י התחיל לתת את הכוח לגלות שהגל הוא לא חוסם, שאפשר באמצעות הגל של עולם הזה, האבנים, המחסום בין גשמיות לרוחניות, בעצם לאחד ביניהם. וביום ל"ג בעומר, שכל מה שרשב"י למד ועשה במשך ימי חייו, נמצא באותו יום, מתכווץ ליום אחד. כי ביום הילולה של צדיק, כל המעשים וכל הלימוד וכל התורה שהוא למד ולימד אחרים, עומד ביום הזה כמציאות אחת. איזה עוצמה של יום. בוא נחשוב לרגע, כמה יהודים למדו, לומדים, התעוררו בעבודת השם, בעקבות רבי שמעון בר יוחאי. אי אפשר לשער. בכל זה, כל מה שהוא עשה במשך ימי חייו, מה שהוא היה במערה, מה שהוא כתב בחלק הגלוי שבתורה, שדברי רבי שמעון רבי מספור, מאות פעמים הוא נזכר בתלמוד.
בזוהר הקדוש בוודאי. כל מה שיהודים לומדים כבר מאות מאות שנים את הזוהר ודברי רבי שמעון, וכל ההחלטות טובות והפעולות וכל השמחה שיש ביום המיוחד בלג בעומר, מה אפשר לפעול באותו יום, כידוע שאצל כל הצדיקים ובמיוחד אצל הרבים שלנו, כל האדמורים, מהבעל שם טוב והמגיד והאדמור הזקן והאדמור האמצעי והרבי צמח צדק והאדמור מרש והרבי הרשע והרבי הרייץ והרבי שלנו, ראינו ביום לג בעומר שהיה יום של ניסים ונפלאות ויום של שמחה עצומה. ביום הזה אפשר לפעול דברים נפלאים, שלכן לג בעומר ופורים חל כל שנה באותו יום. שנה לג בעומר היה ביום שלישי, פורים היה ביום שלישי גם. כי כמו שפורים הוא יום שמח וקדוש, גם לג בעומר הוא יום שמח וקדוש. וסימנך פלג אלוקים מלא מים. פלג אותיות פורים, לג בעומר, מלא מים. זה יום שהוא מלא בכל הברכות. פורים ולג בעומר. וזה אחד הסיבות שהרבי ביקש שבלג בעומר יעשו תהלוכה. את התהלוכה עושים דווקא ברחוב. למה לא מתכנסים בלג בעומר בבית כנסת? כמובן גם בבית כנסת, אבל משתדלים לעשות משהו בחוץ גם. ברחבה של הבית הכנסת, ברשות הרבים. כי הזכרנו עכשיו מה עניינו של רבי שמעון. להראות בעצם שאנחנו פורצים את המחסום של הגבול בין עולם הזה לעולמות עליונים. להראות שבעצם העולם הזה מחובר לעולמות העליונים. לא שהבית כנסת זה בית כנסת, ורשות הרבים זה רשות הרבים. בעצם רשות הרבים שייכת לקדוש ברוך הוא. זה רשות ליחידו של עולם. אז ביום כזה אנחנו יוצאים לרשות הרבים ואומרים פסוקים, ושרים ברחוב, ומדברים על היהדות ועל גאון יעקב, והיגבה ליבו בדרכי השם דווקא ברשות הרבים, כדי לחבר את האלוקות למציאות העולם. וזה היה מנהג שהתחיל עוד מבעל שם טוב ומהאדמורים, שהיו יוצאים בלג בעומר לשדה, לא יכלו לעשות את זה בבית הכנסת, אבל רצו להחדיר שהעניין של לג בעומר זה לגלות שבעצם העולם צריך להיות כלי למה שהאור האלוקי נותן, ולהחדיר את האור האלוקי בתוך מציאות העולם. ולכן, כפי שאמרנו, לכן גם עושים תהלוכות ברחוב, כי אמרנו שהנשמה יורדת למטה כדי להגיע לדרגת מהלך. זה כל העניין של ירידת של הנשמה למטה. היא הייתה בעולם העליון במקום טוב מאוד, אבל זה היה מקום מוגבל. היא יורדת כאן לעולם הזה להפוך להיות מהלך, ללכת מדרגה לדרגה. ורבי שמעון, שהיה עם פנימיות התורה, אז ההליכה שלו הייתה הליכה בעין ארוך. כל שנייה בחייו הייתה הליכה בדרגות עצומות. כשאנחנו הולכים ברחוב, אנחנו מבטאים את שני העניינים של רבי שמעון בר יוחאי. העניין הראשון של רבי שמעון בר יוחאי, חיבור של העולמות העליונים עם העולם הזה, להראות שבעצם מה שמתרחש כאן זה תוצאה מעולמות עליונים, שבעצם אין גל אלא לחדור ולבקוע את הגל, אז זה הסיבה שיוצאים דווקא לרחוב. והסיבה השנייה שעושים תהלוכות והולכים, כי כל הכוונה בירידת הנשמה למטה זה ללכת, להתקדם. הרב היה נוהג לעשות תהלוכות כמה פעמים בשנה, אבל לג בעומר זה תהלוכה מיוחדת. כלומר, ללכת, לבטות, התפקיד של יהודי זה ללכת. ילכו מלחי ללחי, להתקדם מדרגה לדרגה, וכל מצווה שאדם עושה, ועל אחת כמה וכמה אם הוא עושה את המצווה בשמחה ובטוב לבה ובפנימיות, אז בעצם הוא מתקדם מדרגה לדרגה. נדבר טיפה על השם של רבי שמעון בר יוחאי. השם שלו רבי שמעון. אנחנו יודעים שבשבטי ישראל ראובן שמעון. ראובן זה מלשון ראייה. ראו בן. שמעון מלשון שמיעה. לשמוע. כל אחד ישאל את עצמו מה עדיף, לראות או לשמוע. בוודאי צריכים גם לראות וגם לשמוע, אבל ראייה זה נשמע הרבה יותר חזק מאשר שמיעה. אבל יש משהו בשמיעה שאין בראייה. וננסה קודם להבין מה ההבדל בין ראייה לשמיעה, ואחר כך לראות מה יש בראייה שאין בשמיעה, ומה יש בשמיעה שאין בראייה, ומהי דרגתו של רבי שמעון, שמיעה או ראייה. מה יש בראייה? זה בקלות, כל אחד יכול לדעת מה זה ראייה. אדם רואה דבר, זה מתעמת אצלו, זה נהיה אצלו דבר ברור.
כפי שכתוב בחסידות, שראייה, אדם רואה את הדבר בכל המהות שלו, הוא תופס את הדבר במהות הדברים, זה נהיה את אצלו ברור. שמעת דבר מסוים, אחר כך ראית. מה שראית, תמונה אחת שווה 100 מילים, 1,000 מילים. אני רואה את הדבר, אני נתפס, זה תופס אותי. זה מוחשי. כשאדם שומע דבר, שמעתי, הבנתי. כפי שאנחנו רואים, כשאדם שומע דבר, מישהו יכול להשמיע לו דברים אחרים, אז הוא אומר, תראה, שמעתי, אבל שמעתי גם גרסה אחרת, והבנתי גם אחרת, והדברים נחלשים אצלו. הוא שמע באופן מסוים, עכשיו הוא שומע באופן אחר. כשאדם רואה בדבר בעצמו, מישהו שואל אותו שאלות, הוא אומר, אני בעצמי ראיתי את הדבר. אני ראיתי. מכיוון שאני ראיתי, אתה לא יכול לסתור את הדברים. חכמינו אומרים, אין עד נעשה דיין. מי שהיה עד למעשה מסוים, הוא לא יכול לדון בדברים. מדוע? כי בדין צריך שיהיה צדדים לחיוב וצדדים לפטור. מי שראה לא יכול שיהיה לו צדדים לכאן ולכאן. מכיוון שהוא ראה, הוא מסתכל בכיוון מסוים בלבד. והדיין צריך שיהיה לו צדדים לחשיבה כזו וחשיבה שונה. אז לכן הוא צריך לשמוע את העדים שראו, אבל העד עצמו לא יכול להפוך להיות דיין. כלומר, ראייה זה משהו שמאמת את הדברים. אני ראיתי את הדבר, זה נהיה חלק ממני. זה מעלה שבראייה. ראייה ברגע אחד אתה רואה, תופס את העניין. שמיעה, אני שומע פרט אחרי פרט, זה לוקח זמן, עוד שלב ועוד שלב ועוד שלב ועוד שלב, עד שאני קולט את הדברים. על משיח כתוב, שמה יהיה החידוש של משיח? שהוא יביא את כל העולם למצב של ראייה, ונגלה כבוד השם, וראו כל בשר יחדיו. כלומר, זה יהיה תלת מימדי. אנחנו נדבר, נשמע, נראה, וכל המציאות כולה תהיה מציאות אחת שאנחנו נראה את הדברים מכל צד. כלומר, הדברים ייקלטו אצלנו באופן מוחשי. לפי זה, לכאורה, רבי שמעון בר יוחאי, שהוא גילה לנו את החלק הפנימי שבתורה, הוא קשור יותר עם בחינת ראייה מאשר עם בחינת שמיעה. כידוע שההבדל בין החלק הגלוי שבתורה לחלק הנסתר שבתורה, שהחלק הגלוי שבתורה נקרא שמיעה. והחלק הפנימי שבתורה נקרא ראייה. איך אנחנו רואים את זה? בתלמוד שדנים בסוגיה מסוימת ורוצים להביא ראיות לכאן ולכאן, אומרים תא שמע, בוא ואשמיע לך דבר. בזוהר הקדוש שמדברים איזה נושא מסוים ורוצים לבאר את הנושא, הזוהר הקדוש אומר תא חזי, בוא ותראה את הדברים. כי כל העניין של פנימיות התורה שהיא נשמת הדברים, היא מראה לנו את הדברים. אנחנו רואים את הדברים באופן, הנה, ראיתי את הדבר, זה נהיה אצלי ודאי מוחשי. לכאורה, כמו שהדרגה של משיח זה דרגה של ראייה, וכמו שפנימיות התורה עניינה ראייה, אז לכאורה רבי שמעון בר יוחאי, שאמרנו שהוא בעצם זה שמתחיל את הגילוי של פנימיות התורה, מה הדרגה שלו? ראייה. והנה לפלא שהשם של רבי שמעון זה שמעון. אז מה הוא? הוא ראייה או שמיעה? מה התפקיד שלו? להראות לנו או להשמיע? כדי להבין את זה, עלינו לנסות להבין מה יש בשמיעה שאין בראייה. הבנו שראייה זה דבר מוחשי, חזק, מהות הדברים, רואים את הדברים. מה יש בשמיעה שאין בראייה? אז יש בחסידות על פרשה שנייה של קריאת שמע, כתוב והיה אם שמוע תשמעו. זאת אומרת, לפעמים יש מעלה בשמיעה. נתחיל מהפן ההלכתי. הפן ההלכתי כתוב לא עלינו, אם אדם הזיק את חברו באיבר מסוים, פצע אותו, חס ושלום, הוא צריך לשלם לו את אותו נזק שהוא עשה לו. שמים את הנזק, ולפי זה הוא משלם לו. אם לא עלינו אדם חרש את חברו, זאת אומרת, הוא גרם לו שלא ישמע, הלכה אומרת, נותן לו דמי כולו. צריך לשלם לו, לא את הערך של האוזן והשמיעה, צריך לתת לו את הכל. ויש כאן דבר מעניין, שלא עלינו, כמובן בפן ההלכתי, שאם אדם סימת עין חברו, סימת עין עבדו, אז הוא נותן לו דמי עינו.
אבל אם הוא גרם לו חס ושלום לא על אף אחד, חרשו נותן לו דמי כולו. מה הסיבה? שהשמיעה כל כך חשובה, שהוא נותן לו את הערך לגמרי, של כל כולו. שימו לב. אדם שרואה, זה דבר הכי נפלא, שכולם יראו תמיד הכי טוב, אבל אם אדם לא שומע, חס ושלום לא שומע, הוא נהפך להיות חסר משמעות. כדי להתחבר לשיחה, אתה צריך להבין מה שמדברים, לשמוע ולהבין את הדברים, ואז אתה יכול להיות שותף לדברים. אם אתה רואה את הדברים וכולם מדברים על נושא מסוים, אתה לא מבין, אתה לא שומע מה הם מדברים, ואתה לא מבין, אתה לא יכול להפוך להיות בר שיח בשיחה, גם אם אתה רואה את הדברים. אבל אם אתה לא שומע את הדברים לא עלינו, יצאת מכלל האנושות. כלומר, אדם הוא בר שכל, שהוא מבין, שהוא שומע, הוא יכול להבין. ושהוא מבין, הוא יכול לתקשר, הוא יכול להתחבר. ברגע שאדם לא שומע, השם ישמור, אז הוא יצא מכלל, הוא חסר משמעות. אתה יכול לדבר על הנושא הכי מעניין והכי מענה, והוא לא בר שיחה, הוא לא שומע, ולא יכול להתחבר לדברים. לקחת לו את היכולת להתחבר לדברים. אדם זה מתי שהוא לומד ומבין. אוזן, כתוב במילים, בפסוק, אוזן מילים תבחן. אוזן שומעת את הדברים, מבחינה, קולטת, ואז היא דנה בדבר, מכריע לכאן או לכאן. אבל אם אדם לא מבין, אז הוא מחוץ לתמונה. כולם שמעו מהמושג חרש שוטה וקטן. שחרש שוטה וקטן זה משפחה שאם פגעת בהם, יש לזה דינים אחרים. חרש. למה? כי החרש הוא לא ברדת. הוא לא ברדת. הוא לא בר שיחה. אז הוא נחשב, הוא במשפחה של שוטה וקטן. כלומר, שמיעה זה התחברות למציאות. אוזן מילים תבחן. אתה שומע, אתה מחבר את עצמך לדברים. אז פה אנחנו רואים שיש מעלה גדולה בשמיעה להבין את הדברים. להבין ולקלוט את הדברים. זה מעלה אחת שיש בשמיעה, מעלה עצומה. מעלה נוספת שיש בשמיעה, אני רוצה לצטט את הלשון של הרבי בזה, זה כתוב בכמה מאמרי חסידות. אמנם על ידי ראייה מתקבל הדבר אצל האדם בעוצמה ובוודאות יותר מאשר שמיעה. בבירור. אך הוודאות היא רק מצד הדבר שרואים. כשאני רואה דבר, אני אומר, ראיתי את הדבר, זה הדבר בעצמו. ולא מצד האדם הרואה. כי הדבר הנראה נשאר רחוק מן האדם ואינו חודר אל פנימיותו. לעומת זאת, השמיעה יש מעלה על פני הראייה, ששמיעת הקול נכנס בתוך חללי האוזן, עד שגם תענוג מכל ערב נכנס ונרגש בפנימיות ממש. שימו לב. כשאדם רואה, הוא אומר, ראיתי. התרנגול רואה את הלבנה, הוא רואה את הלבנה. הבעלי חיים מסתכלים על הלבנה, כן. הם רואים שם, מה הם רואים? רואים איזה גבינה, יש גבינה למעלה. הוא רואה. הם רואים את הדבר 100% כמו שבן אדם רואה. אבל מכיוון שהם לא מבינים את הדברים, אז הדבר נמצא. אבל מבחינת הרואה, מכיוון שהוא לא קולט את הדברים, הוא לא מתחבר לדברים. כלומר, שאומרים שראייה היא יותר ודאית, מדברים על העניין הנראה. העניין הנראה הוא יותר ודאי. שמדברים על האדם, החיבור שלו לנושא, אם ראית או שמעת, אם ראית או הבנת, שהבנת את הדברים, התחברת להם הרבה יותר. ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. והיא נשארה שפחה. איך זה יכול להיות? היא ראתה מה שלא ראה גדול הנביאים. אז היא הייתה צריכה להפוך להיות נביאה. והיא נשארה שפחה. כי השפחה שראתה על הים, זה כמו שבעל חיים מסתכל על השמיים. הוא רואה, הוא לא מבין מה שהוא רואה, הוא לא קולט, הוא לא מתחבר לדברים. היא נשארה שפחה. היה מאורה, והיא ראתה את המאורה. אבל מכיוון שהיא לא קלטה את המאורה ולא התחברה, זה לא נכנס בכלי האוזן, היא לא התחברה לדברים, אז למרות שהדבר הנראה היה ודאי, אבל לא היה חיבור שלה לנושא. שמיעה זה חיבור. שאומרים לבן אדם, בוא אני רוצה לדבר איתך, בוא תשמע את הדברים. הוא אומר, ראיתי. הוא אומר, ראית, רוצה להסביר לך את הדברים. אני ראית, אתה לא צריך להגיד לי. לא, רוצה שתשמע את הדברים. מדברים על איזה מצב. שניים ראו, קורה משהו בבית. מתרחשב. ואחד אומר, אני ראיתי.
והשני אומר, האבא אומר שהוא רב, והיא אומרת, אתה ראית, רוצה אבל להסביר לך מה היה כאן. להסביר לך מה היה, מה היה התהליך, בוא, למה זה קרה כך, ומה היה, ומה עומד מאחורי הדברים. ואז, פתאום מה שראית, שראית את זה 100%, ולא החסרת מאומה, פתאום ששמעת והבנת מה עומד מאחורי הדברים, מה קרה וכולי, מי אמר לפני זה ולמה זה קרה, ואיך זה נאמר, פתאום אתה קולט שמה שראית, וכבר היה לך מסקנה ברורה שככה צריך לעשות, פתאום אתה רואה שפה אחרת לחלוטין. ובכל ויכוח בין אנשים, ובכל דיון בין אנשים, הבעיה, אני ראיתי. ראית? בסדר, רגע, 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 בסדר, ראית? בוא נחשוב רגע מה היה, אני רוצה לספר לך מה היה לפני זה, בוא קצת נשתף אותך בתוך הדבר, ועכשיו נדון מחדש על מה שראית, ואתה ראית כמוני ואולי אפילו יותר טוב ממני, אבל לא הבנת את הדברים. אנחנו צריכים עכשיו לשמוע את הדברים, להבין אותם, ללמוד אותם, ולהתחבר לדברים. כלומר, שמיעה, הכל נכנס בתוך חללי האוזן. תענוג מכל ערב נרגש באדם בפנימיות. אדם שומע איזה ניגון טוב. זה נכנס אצלו בתוך עודנה דליבה. הוא שומע משהו, איזה ניגון טוב, שנכנס לו למטרי הלב. מישהו דיבר איתו איזה עניין, והסביר לו את הדברים, והוא הבין את הדברים. הוא קלט את הדברים בתוך עצמו. כלומר, מבחינת האדם, חיבור של האדם לדברים, זה בשמיעה. ראייה, ראיתי את הדברים. אבל התחברות, מתי שאני שומע, מבין וקולט את הדברים. משמעות, יש לנו שמה. שמעו ותכי נפשיכם. שמעו ותכו, אם תשמעו ותכי נפשיכם. תראו, עמדו ואשמע מה ידבר השם אליכם. תעמדו ותשמעו. תשמעו, בואו אני אסביר לכם, אני אשמיע לכם את הדברים. אפשר לראות, יש המון אנשים שראו הרבה. יש את העניין של עד ראייה, ויגידו את שמיעה. העד הראייה, מה שהוא רואה, אנחנו עכשיו בבית דין חוקרים אותו להבין מה הוא ראה. החקירות והבדיקות שבית הדין שואל אותו את השאלות, אם הוא רק שמע, יש לי בכלל ספק אם הדבר היה או לא היה. אחרי שהוא ראה את הדברים, מה צריכים את החקירות והדרישות? שיסביר את משמעות הדברים, מה שהוא ראה חוקרים, ובית דין עכשיו הם שומעים את הדברים, והם צריכים להחליט על פי מה שהם שומעים בעדות שהוא ראה. כלומר, לקלוט את הנתונים, ועכשיו הם דנים בדברים, אז ככה, אז ככה, אז מה המשמעות? מקבלים ממנו את התמונה, ועכשיו בית דין התפקיד שלהם לדון בדברים. הם דנים בדברים, בנתונים שהוא אמר מה שהוא ראה, ואחר הם נכנסים לעולם השכל, זה אומר, אז היה ככה, אז הבנה שזה ככה, הבנה שזה ככה. אבל אם למשל היה איזשהו מקרה, ואחד ראה, ואחד רק שמע. השמיעה לא עוזרת, השמיעה לא עוזרת. העדות, לא, ודאי שלא. העדות חייבת להיות בראייה, רק הראייה, עוד פעם, בוא נחזור, הראייה זה מהות הדברים, מה עירה. השמיעה זה ההתחברות שלי לנושא, והיכולת להכריע עם מה שראיתי, מה המשמעות של מה שראיתי. אם לא ראית את הדברים, אין על מה לדבר בכלל. ראית את הדברים, יש לך את המצב, אז יש לך תמונה מה שהדברים נראו. עכשיו מפענחים את התמונה. מראים לך תמונה, אבל לוויין מצלם, או מקבלים איזה תמונה. אחר כך יש בצבא אנשים שמפענחים את התמונה שקיבלנו. יש את התמונה. עכשיו צריכים עכשיו לפענח ולהבין את הדברים. אז אם אין לך את התמונה, אתה בכלל אין מה לדבר בכלל. צריך את התמונה. אבל עכשיו צריכים שאלו שמבינים שיקלטו את הנושא כדי לקלוט את הדברים. נדבר באותיות של חסדות יהיה יותר קל. רק רגע. אני עביר לי עכשיו כמת, נכון? אז אם לא רשום על חרש נשמע כנחשב מת. שנייה. כשאנחנו מדברים בעניין של דירה בתחתונים, להביא את הקדוש ברוך הוא לעולם, אז כוונת הדברים ככה, שהקדוש ברוך הוא רוצה להיות בעולם, לא רק באופן שוירד השם על הר סיני, שהשם מתגלה כאן בעולם, לכוונת הדברים שהעולם יהפוך להיות כלי, לקלוט את המסר האלוקי. כלומר, החיסרון כביכול של מתן תורה, שהקדוש ברוך הוא הראה את עצמו, אבל הראייה שהייתה, הייתה בכזה אופן, שהעם לא שמעו את הדברים בכלים שלהם. זה לא חדר בכלי הנבראים. מה התפקיד שלנו? היום, להבין את הדברים ולקלוט את הדברים, ושהדברים יחדרו בתוכנו, שנהיה חלק מהדברים.
אז הראייה והשמיעה זה חיבור של שני כוחות. הראייה זה לדבר מהו הדבר בעצמו, וירד השם על הר סיני, מתן תורה זה ראייה, וכל העבודה שלנו לקחת את אותו מעמד של הר סיני, ולהשמיע את זה לעצמך, להחדיר את זה בתוכך, שזה יחדור בתוכך. אז החיבור של ראייה ושמיעה, יש את ההתגלות האלוקית מלמעלה, זה ראייה, המאורע, העניין שקרה, ועכשיו העבודה שלנו, לקחת את אותם דברים שראינו, ואנחנו יודעים שהם אמת, ולהחדיר אותם בתוך המציאות שלנו. כלומר, שמיעה זה יותר בירור וזיחוך של דירה בתחתונים של האדם מצד עצמו. ראייה זה הדבר מלמעלה. רבי שמעון בר יוחאי, מה הוא ומה התפקיד שלו? אנחנו למדנו בחסידות, יש האדם ויש את השם שלו. האדם בעצמו, מה שהוא בעצם. ויש מה שהשם שלו. השם שלו זה השליחות שלו, ההתקשרות שלו עם מציאות העולם. מה התפקיד? מה עניינו של רבי שמעון? מה המהות של רבי שמעון? המהות של רבי שמעון זה ראייה. הוא רואה אלוקות. רבי שמעון זה כמו משה רבינו, כמו משיח. זה אנשים שכל הזמן נמצאים בעולם של ראייה. הם רואים את הדברים. מה השליחות שלהם בעולם? להחדיר את הדברים שהם רואים, את אותם דברים ודאיים ומוחלטים, להחדיר אותם בכלי המקבלים. הוא מראה לנו ומסביר לנו את הדברים, וההנהגה שלו, והלימוד שהוא מלמד אותנו, כדי שהדברים יחדרו בתוכנו. כלומר, המהות של רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו רואים אותו. שקוראים לבן אדם בשם, זה כביכול, יש את אתה קדוש ושמך קדוש. יש מה אתה ויש מה השם שלך, איך אתה מתקשר. הרי האדם בעצמו לא צריך עניין של שם. השם זה רק בשביל הסביבה להתחבר. השם של רבי שמעון זה מלשון שמיעה. המשמעות של שמיעה כאן הכוונה לומר, לתת לנו להבין ולהשיג את הדברים. את מה שהוא רואה, שהוא מאוחד עם הקדוש ברוך הוא בתכלית, תורתו אומנותו, והוא חי עם השם, הוא בראייה אלוקית ברורה, תחזי, כמו משה רבינו, כמו משיח, אנשים שרואים את הדברים באופן ודאי ומוחלט, התפקיד שלהם לגשת אלינו, שאנחנו אנשים מעולם השמיעה, אנחנו עדיין לא רואים את הדברים, וגם אם נראה את הדברים, אין לנו כלים לקלוט את הדברים, אנחנו צריכים מישהו שיסביר לנו, ויתן לנו את המשלים ואת הדוגמאות ואת ההסברים, כדי שזה יחדור בעולם שלנו, ואז אנחנו יכולים להתאחד. אדם רואה ספר תורה, הוא עומד בביטול, זה דבר נפלא. כשאדם לומד דבר בתורה, אז הוא לא רק בביטול, הוא מתחבר, הוא מתאחד. תורה צריכים ללמוד, לא רק צריכים לראות את התורה. רואים את התורה זה קדושה, מנשקים את הספר תורה, זה מעלה נפלאה לראות, זה שלב א', שלב א', ומבחינת גילוי העניין מלמעלה, ראייה זה דרגה יותר גבוהה. אבל מבחינת הקליטה של הדברים, מה התפקיד שלנו? התפקיד שלנו זה עניין של שמיעה. כלומר, שדבר יחדור בפנימיות זה שמיעה. ראייה זה יותר גבוה. שמיעה זה יותר פנימי. מה יותר גבוה זה ראייה? ראיתי. ראית, אבל אתה לא הבנת מה שראית. אבל אתה ראית, אני לא ראית, אתה צודק. אתה ראית ואני לא ראיתי, מבחינה זו אתה יותר גבוה ממני. שמיעה הכוונה לומר, להחדיר את הדברים במציאות העולם. התפקיד של רבי שמעון בר יוחאי זה תורתו אומנותו. הוא היה בראייה של למעלה משמיעה. כמו שכתוב אצל משה רבינו, אעברה נא ואראה. אבל את הלימוד שהוא לימד אותנו, באלוקות הוא היה בבחינת ראייה. מה שהוא השמיע לנו, מה שהוא הסביר לנו, זה היה עניין של שמיעה. בוודאי שמדברים בנוגע לאדם גשמי, מה השאלה? אדם צריך גם ראייה וגם שמיעה, וכידוע מאמר חז"ל שעיוור חשוב כמת. ודאי שאנחנו רוצים להבין מה מונח בעניין של שמיעה, ומה המעלה שיש בשמיעה על ראייה. זה שיש מעלה בראייה על שמיעה, לא הנושא המדובר היום. זה הרי ברור שאדם שרואה הוא רואה, הוא רואה את הדברים. אבל ברור שיכול להיות, אצל רבי שמעון היה ראייה ושמיעה, ברור שיכול להיות שאדם שרואה המון דברים ולא מבין את הדברים, אז יש אותה מעלה שהוא רואה, והמון טעויות יכולים להיות מדברים שרואים ולא מבינים. הוא רואה ואין הבנת הנקרא,
אין הבנת הנראה. הוא רואה את הדברים ולא מבין את הדברים. אתה יכול לראות דברים, המון דברים. אם אתה לא למדת על הנושא ואתה לא חי את הנושא מבחינה פנימית, אז למרות שאתה ראית את הדברים, אתה בכלל לא חלק מהדברים, אבל ראית. נכון, ראית כמו שילד רואה דברים, אז הוא ראה והוא לא קולט את הדברים. רבי שמעון עניינו להביא את הדברים אצלנו בצורה פנימית. כלומר של ל"ג בעומר זה חיבור של ראייה ושמיעה. לקחת אותם מושגים אלוקיים גבוהים מאוד שהם בבחינת ראייה ולהחדיר אותם בתוך העולם של שמיעה. למה הנשמה בתוך העולם הזה לא יכולה לראות עניין אלוקי? כי הגוף מסתיר. כי לא איראני האדם וחי. חכמינו אומרים בחייהם אינם רואים אבל במיטתם רואים. שהנפש מלובשת בגוף, הגוף מכוסה, מחסה. העולם נראה כמציאות ואני לא רואה את העניין האמיתי. אני צריך מישהו שלמרות שאני בגוף ולמרות שהעולם מסתיר עליי, מישהו שיחדור את המסך של העולם והגוף ויסביר לי שאני אקלוט את הדברים ואני אעשה שינוי משמעותי בחיים כתוצאה מזה שקלטתי את הדברים. והרי אני בתוך גוף רואה את עצמי, מרגיש רק את עצמי. כשהנשמה יוצאת מהגוף, פתאום אדם רואה את הדברים האמיתיים, הוא רואה מה שמעבר לתמונה. נו, אז הוא יכול לראות, הוא רואה שהעולם היה לבוש, והעולם בעצם, בלשון שכתוב בחסידות, שהאדם שהוא יוצא מהעולם הזה, הוא קולט שהעולם היה מקח טעות. מה זה מקח טעות? אנחנו בעברית שלנו היום זה נקרא עוקץ. קרא לך עורך דין לקנות איזה קרקע ברומניה, וחתמת עם עורכי דין, עם ראש העיר והכל, ונשקעת מיליון דולר, ופתאום התברר שהכל היה לופט גישפן, זה היה עסקי אוויר, ואתה אומר, איך הפילו אותי בפח, אני כבר 20 שנה בנדלן, כזה מומחה, אבל היה עוקץ. אז אתה מתמלא בושה, לי זה קרה? אלא אם זה היה קורה לאחד חדש, אבל אני כבר בתחום כל כך הרבה שנים. כתוב בליקוטי תורה שהנשמה עוזבת את הגוף, פתאום היא רואה שכל מה שאנחנו סגדנו לעולם הזה, וכזה, לעולם הזה הכוונה לומר, לא למצוות, להבלה עולם הזה, פתאום אלו זה היה מקח טעות, תראה איך טעיתי, תראה איך טעיתי. אז האדם מרגיש בושה. התפקיד של רבי שמעון בר יוחאי, זה לעזור לנו שאנחנו נמצאים בעולם הזה, נשמה בגוף, לא לעשות את אותו מקח טעות. אלא לחיות בעולם הזה ולהיות מהלכים. להיות בעולם הזה ולהפוך את לעבור את מסך של הגל. לגלות את הגל, לגלות את הגל שמסתיר בין גשמיות לרוחניות. בשביל זה צריכים צדיקים, שהם רואים. ומכיוון שהוא ראה, הוא יכל להשמיע לנו משהו רע. הוא יכל להעביר לנו שהדברים, שצלנו זה נבין את הדברים, עד שאתה תאמר, אני לא רואה מה שרבי שמעון רואה. אני לא מתחיל לראות. אני לא רואה מה שהרבי רואה. אבל ששמעתי את הרבי מדבר על הדברים, הבנתי וקלטתי באופן ודאי שהדבר מוחלט ואמיתי. לא ראיתי, אבל הוא הסביר לי זה כל כך טוב, והוא הראה לי והסביר לי את הדברים, שזה ירד אצלי העניין והתלבש ונקלט בשכלי, שאני לא אעשה את אותו מקח טעות. אני כבר עכשיו יודע שברגע שהגוף קצת יהיה יותר מזוכח, אני פתאום יבין שהכל היה מקח טעות. רבי שמעון בר יוחאי בגוף הבין שמה שאנשים סוגדים לעולם הזה, כעולם הזה וכהבלי עולם הזה, זה מקח טעות. ולכן הוא נתן לנו ונתן לנו את הזוהר, וזהו כל מה שהצדיקים עושים. מה התפקיד של רבי? התפקיד של רבי לעזור לבן אדם לא לחיות במקח טעות. הפוך, לעשות בעולם הזה את הביזנס הכי טוב. מה זה הביזנס הכי טוב? ללכת. ללכת מקדושה מדרגה לדרגה. לא להגיע לכזה מצב שאדם מתבייש. אנחנו אומרים בתפילה כל יום בברכת אהבת עולם, ולא נבוש לעולם ועד. מה זה ולא נבוש לעולם הזה? שפתאום אנחנו נראה שהכל היה מקח טעות, ואז הבושה תהיה גדולה. אתה מגיד, תראה, הרי ידעתי שזה לא ככה. אבל בכל אופן הייתי בתוך זה. ולא נבוש לעולם ועד. בא רבי שמעון בר יוחאי. כל הזמן, ובפרט ביום ל"ג בעומר, בא הרבי שהוא ממשיך של רבי שמעון בר יוחאי, יחד עם תורת החסידות והשיחות וההוראות, ונותן לנו להבין שברחמך הרבים רחם עלינו, שנבין כבר היום דבר מתוך דבר, גם מתי שהנשמה נמצאת בתוך הגוף, שנוכל להבין, לקלוט, לשמוע, לקלוט בשכל, שבאמת הכל בטל בתכלית, ואז לא נבוש לעולם ועד. כל תורת חב"ד זה לשמוע את הדברים, לשמוע את הדברים שרואים. מה פירוש לשמוע? להבין, לקלוט בפנימיות את אותם דברים שבאמת רואים אותם. את אותם דברים שהם ברורים ואין עליהם שום ספק. וצדיקים רואים את זה ממש. רבי שמעון רואה את זה. אבל הוא רבי שמעון, הוא מלמד אותנו, הוא מסביר לנו את הדברים. הוא היה הרי במערה, במערה הוא היה לעצמו. שם הוא היה רק בדרגת ראייה. אבל מה היה השליחות שלו? לכתוב את ספר הזוהר, להסביר לנו, לתת לנו את זה באופן ש...
הוא לא מראה לנו מה שהוא רואה, זה דרגה של צדיקים גמורים, וזה יהיה רק לעתיד לבוא. אבל הוא נותן לנו כבר עכשיו שנוכל לשמוע את הדברים, באופן שהדברים יהיו חדורים אצלנו בכזה אופן, שנוכל לעבוד את השם בשמחה וטוב לבב היום, ולעשות מהעולם הזה לא מקחתאות, אלא לצחוק על העולם הזה, ולעשות מהעולם הזה את הביזנס הכי טוב של עניין של הליכה. שאנחנו נמצאים עכשיו בימים הכי קרובים לל"ג בעומר, נמצאים בתוך ספירת ההוד, בשבת, מתחילת השבוע הזה ועד שבת הבאה זה שבוע של רבי שמעון בר יוחאי. כל השבוע הזה נמצא עם רבי שמעון בר יוחאי, שבוע של שמחה, שבוע של התחברות לצדיק, שבוע של הליכה, שבוע שרשב"י נותן לנו להבין ולקלוט ולראות את הדברים. כשאנחנו שומעים משהו זה חיבור של שמיעה וראייה. אני הבנתי את הדברים וזה מובן אצלי כאילו שראיתי את הדברים. ראית? לא. אבל אני מבין את הדברים כל כך טוב והבנתי אותם ולמדתי אותם. הם נקלטו אצלי. קלטתי אותם כל כך טוב, כי למדתי אותם, כי חשבתי עליהם, והדברים התחברו איתי. כשאנחנו לומדים מכל זה את המעלה של הליכה, את המעלה של רבי שמעון בר יוחאי, וגם בחיים האישיים לא מספיק לראות דברים, אלא גם ללמוד את הדברים. איך אפשר לדון כל אדם לכף זכות? ראיתי, שמעתי, רגע, בוא תעשה עוד פעם שלה, בוא ננסה לשמוע עוד פעם את הדברים, לקלוט עוד פעם את הדברים. שתקלוט את הדברים עם מבט שונה פנימי, אתה תוכל ללמד זכות. אם רק תגיד, ראיתי, אמרו לי, ראית, אתה צודק, ראית, אבל אתה לא קראת את המפה נכון. כשאדם מחבר ראייה ושמיעה כראוי, כמה שהוא לומד את הדברים ונכנס לדברים באופן פנימי, אז נהיה חיבור של ראייה ושמיעה, והוא יכול ללמד זכות על כל אחד. אמר רבי שמעון בר יוחאי, יכולה לפתור את העולם כולו מן הדין. אני, בזכויות שהיה לו ובדרגה הרוחנית שלו, אמר שכל העולם, ואמר, ואם אני אצרף אליי את אברהם אבינו, את אחיה השילוני, אנחנו נפתור את העולם כולו מן הדין. כלומר שהזכות של רבי שמעון בר יוחאי, זה זכות שהוא יכול להפוך את כל העולם לטובה ולברכה. ואם הוא גילה לנו איזה סימן שהוא נותן לנו את הכוחות להתחבר לזה, בוודאי שלומדים פנימיות התורה והולכים בדרך של רשב"י, שהדרך שלו הייתה אהבת ישראל באופן לא רגיל. כל הזוהר מלא באהבת ישראל. מה הוא עשה הדבר הראשון שהוא יצא מהמערה? איקא מילתא דבעי לתיקון, האם יש משהו שאפשר לתקן? אמרו לו שיש דרך שצריכים לסדר לכהנים שהם מקיפים, כי הדרך ארוכה מדי. אז הוא סידר את הדרך, כי היה שם ספק תומה. תעסק באהבת ישראל, וכל הזוהר מלא בתשבחות על עם ישראל. כמה חביבים ישראל, כמה זכאים ישראל. כל המוטו שלו זה חביבות של עם ישראל, ולכן כמה אדם צריך לנצל את הכוחות שלו. אנחנו הולכים בדרך של רשב"י, לימוד פנימיות התורה, אהבת ישראל, וכמו שהרב אומר, יום שמחתו של רשב"י, אני אזכה בעזרת השם להתחבר לראייה ושמיעה ביחד. לראות את ונגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו, ובאופן כזה שזה יהפור גם לשמיעה. שמה שנראה זה לא יהיה כמו שראינו במעמד הר סיני, ראינו וברחנו. והיה רעם וינו וימדו מרחוק. כי הם לא שמעו את הדברים, הם לא קלטו את הדברים. כי זה היה משהו מאוד גבוה. הם ראו והם ברחו מרוב פחד. זה מה שהיה המצב, כי הם לא היו כלים. חיבור של ראייה ושמיעה, זה החיבור השלם של ראייה ושמיעה ביחד. זה יהיה לעתיד לבוא שגם השיח הוא יהיה גם מלך וגם רב. הוא גם יראה לנו דברים וגם ילמד אותנו את הדברים. שנראה ונלמד את הדברים כאחד, זה החיבור השלם של גאולה אמיתית והשלמה בקרוב ממש.